עליית כהן. ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה החילת להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשך מעשיך וכגבורותיך. אעברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. ויתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע אלי, ויאמר אדוני אלי רב לך, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. וסב את יהושע וחזקהו ואמסהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. ונשב בגיא מול בית פעור. ועתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם ונשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מסווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מסווה אתכם. עיניכם הרואות את אשר עשה אדוני בבעל פעור, כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פעור השמידו אדוני אלוהיך מקרבך. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. עליית לוי. ראה, למדתי אתכם חוקים ומשפטים, כאשר ציווני אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה, ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעון את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק השמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, באמור אדוני אלי, הקהל לי את העם ואשמיעם את דברי
אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון, ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן וערפל. וידבר אדוני עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה עיניכם רואים, זולתי קול. ויגד לכם את בריתו, אשר שווה אתכם לעשות 10 הדברים, ויכתבם על 2 לוחות אבנים. ואותי שווה אדוני בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש, פן תשחיתון, ועשיתם לכם פסל, תמונת כל סמל, תבנית זכר או נקבה, תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר תעוף בשמיים, תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה אשר במים מתחת לארץ. ופן תישא עיניך השמיימה, וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבע השמיים, ונידחת והשתחווית להם, ועבדתם אשר חלק אדוני אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. ואתכם לקח אדוני ויוציא אתכם מכור הברזל ממצרים, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. ואדוני התענף בי על דבריכם, וישבע לבלתי עוברי את הירדן, ולבלתי בוא אל הארץ הטובה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן, ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת. השמרו לכם, פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם אשר כרת עמכם, ועשיתם לכם פסל תמונת קול אשר סבך אדוני אלוהיך. כי אדוני אלוהיך אש אוכלה הוא אל חנה. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ, והשחתם, ועשיתם פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני אדוני אלוהיך להכעיסו. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי עבוד תעבדון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה, לא תאריכון ימים עליה, כי השמד תשמדון. והפיץ אדוני אתכם בעמים, ונשארתם מתי מספר בגויים, אשר ינהך אדוני אתכם
שמה, ועבדתם שם אלוהים, מעשה ידי אדם, עץ ואבן, אשר לא יראון ולא ישמעון, ולא יאכלון ולא יריחון, וביקשתם משם את אדוני אלוהיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבביך ובכל נפשך, בשר לך ומשאוך, כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. כי אל רחום אדוני אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך, אשר נשבע להם. כי שאלנה לימים ראשונים, אשר היו לפניך, למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמכסה השמיים, ועד כסה השמיים הנהיה כדבר הגדול הזה, או הנשמע כמוהו, השמע עם. כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו חוי מקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים, ובמלחמה, וביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים כחול, אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. אתה הוראת לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. מן השמיים השמיעך את קולו ליסרק, ועל הארץ הראך את אשו הגדולה, ודבריו שמעת מתוך האש. ותחת כי אהב את אבותיך, ויבחר בזרעו אחריו, ויוסיעך בפניו בכוחו הגדול ממצרים, להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך, להביאך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה. וידעת היום והשב אותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ושמרת את חוקיו ואת מצוותיו, אשר אנוכי מצווך היום, אשר ייטב לך ולבניך אחריך, ולמען תאריך ימים על האדמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. עליית שלישי. אז יבדיל משה 3 ערים בעבר הירדן, מזרחה שמש, לנוס שמה רוסח, אשר ירסח את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ונס אל אחת מן הערים האל, וחי את בסר במדבר, בארץ המישור לרובני, ואת רמות בגלעד לגדי, ואת גולן בבשן למנשי. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אלה העדות
והחוקים והמשפטים אשר דבר משה אל בני ישראל בצאתם ממצרים בעבר הירדן בגיא מול בית פעור בארץ סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון אשר היכה משה ובני ישראל בצאתם ממצרים וירשו את ארצו ואת ארץ עוג מלך הבשן שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מזרח שמש מערוער אשר על שפת נחל ארנון ועד הר ציון הוא חרמון וכל הערבה עבר הירדן מזרחה ועד ים הערבה תחת אשדות הפסגה. עליית רביעי. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלוהינו כרת עמנו ברית בחורב לא את אבותינו כרת אדוני את הברית הזאת כי איתנו אנחנו אלה פה היום כולנו חיים פנים בפנים דבר אדוני עמכם בהר מתוך האש אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דבר אדוני כי יראתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעבדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים ועל שלשים ועל רבעים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותיי לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו כאשר ציווך אדוני אלוהיך 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה
אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרסח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ברעך עד שווא ולא תחמוד אשת רעך ולא תתאווה בית רעך. שדהו ועבדו ואמתו שורו וחמורו וכל אשר לרעך. עליית חמישי. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהלכם בהר מתוך האש הענן והערפל קול גדול ולא יסף, ויכתבם על שני לוחות אבנים ויתנם אלי. ויהי כשומעכם את הכל מתוך החושך וההר בוער באש, ותקרבון אלי כל ראשי שבטיכם וזקניכם ותאמרו הן הראנו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ועתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, עם יוספים אנחנו לשמוע את כל אדוני אלוהינו עוד. ומתנו כי מכל בשר אשר שמע קול אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו. ויחי קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך, ושמענו ועשינו. וישמע אדוני את כל דבריכם בדברכם אלי. ויאמר אדוני אלי שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו
מי ייתן והיה לבבם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצוותיי כל הימים למען ייטב להם ולבניהם לעולם. לך אמור להם שובו לכם לאהליכם ואתה פה עמוד עמדי ואדברה אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם לא תסורו ימין ושמאל בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו למען תחיון וטוב לכם והארכתם ימים בארץ אשר תירשון. וזאת המצווה החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה למען תירא את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך ולמען יאריכון ימיך. ושמעת ישראל ושמרת לעשות אשר ייטב לך ואשר תרבון מאוד כאשר דבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. עליית שישי. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת ובורות חסובים אשר לא חשפת כרמים וזיתים אשר לא נטעת ואכלת ושבעת. השמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. את אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשבע
לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך, פן יחרה אף אדוני אלוהיך בך וישמידך מעל פני האדמה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך, ועשית הישר והטוב בעיני אדוני למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך, להדוף את כל אויביך מפניך כאשר דיבר אדוני. כי ישאלך בנך מחר לאמור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו לעינינו, ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. ויסבנו אדוני לעשות את כל החוקים האלה ליראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים לחיותנו כהיום הזה, וסתקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. עליית שביעי. כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בה שמה לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, 7 גויים רבים ועצומים ממכה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והכיתם החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית, ולא תחונם, ולא תתחתן בם. ביתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בנך מאחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרה אף אדוני בכם, והשמידך מהר. כי אם כה תעשו להם, מזבחותיהם תתוסו, ומסבותם תשברו, ואשריהם תגדעון, ובסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים.
כי מאהבת אדוני אתכם, ומשומרות השבועה אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויפתחה בבית עבדים מיד פרעה מלך מצרים. עליית מפטיר. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו ל1000 דור, ומשלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם.